אנשים, מה קורה? זה צ'ופם, אני מיכל. היום אני אעשה לכם סרטון של סקירת מוצרים ששלחו לי לסקירה. אז בואו נתחיל. אז קיבלתי מביוטי קר את הפלר רולים לייצור השיער. יש פה בכל מיני גדלים וזה בא בכל מיני מארזים, מארז קטן, מארז גדול, זה נע בין המחירים 8 ל-16 שקל. כן, הצבעים של זה מאוד יפים כאלה. מאוד צבעוני וניון כזה, ממש דוהר, וואו. זה עשוי מפלסטיק ואמורים להשחיל את זה יחד עם זה שגם משחיל לפלרולים, בעצם מחברים את זה, זה עולה 2 שקל, מחברים ומשחילים. אין לי מושג איך משתמשים בזה, אני יודעת שיש אנשים שהשתמשו בזה וזה עבד להם מצוין, זה רצוי לעשות את זה על שיער רטוב, ככה מקבלים תוצאה יותר טובה, ככה טלטלים יותר מחזיקים מעמד וממש מטולטלים. אני לא יודעת אם אני אשתמש בזה אולי לפני שאני אלך לישון, כשהשיער שלי יהיה רטוב, כי זה נראה לי דורש קצת זמן ובהחלט צריך זמן בשביל הדברים האלה. הדבר הבא שקיבלתי זה מלאוקסיטן. אז כן, הם הביאו לי בקופסה ממש חמודה, קופסת ברזל כזאת, אני אוכל להשתמש בה לכל מיני דברים. קרמים לידיים בכל מיני ריחות, ממש בגודל נסיעות. הקרמים של האוקסיטן הם ממש טובים. וואי, ריחות מאוד פרחוניים וטעימים כאלה. קרמים מלאכותיים, משאירים אחריהם ריח לאורך זמן. כיף למרוח אותה, ממש מגע נעים. וואי, נפלא. הדבר הבא שקיבלתי לסקירה זה מהמיקה, זה המחליק שלהם, המחליק הרגיל. פשוט, אני אראה לכם איך זה נראה מבפנים. זה ככה, פשוט כן, יש לכם פה 2 סיכות, אני אראה לכם סיכה אחת. ועוד סיכה ככה לחלק את השיער לחלקים ולאסוף אותו ולהחליק בצורה יותר מדויקת. יש לזה כל מיני טכניקות. העיצוב של המחליק הזה פשוט מהמם. יש לו גם סוג של בליטה כזאת וזה ממש, זה טמבלר, זה פרחוני, זה צבעוני. אני ממש אהבתי. הכבל ארוך שזה ממש שימושי וטוב, ככה אפשר להיות רחוקים ולהחליק בכל מיני מקומות. יש פה לעלות ולהנמיך את הטמפרטורה, פשוט מסובבים, אני לא יכולה להראות לכם, לכמות מעלות שאתם רוצים. ופה יש כפתור של און ואוף, ולוחצים עליו פשוט. הוא מתחמם ממש מהר, באמת, תוך פחות מדקה הוא מתחמם. הוא מחליק מצוין, פשוט אחרי פעם אחת שאתם מחליקים, השיער שלכם כבר חלק. כמובן רצוי לעבור על זה עוד פעם אחת ואז תקבלו את ההחלקה היותר טובה. יחד עם זה הם גם הביאו לי סוג של ארנק קטן שתואם לעיצוב של המחליק. אז כן, סוג של קלמר. יש ורוד מבפנים שזה ממש חמוד. ופה יש את המסכה לשיער שלהם שהיא מאוד נחמדה. כזה עושה את ה... בעצם משקמת את השיער. יש פה את השמפו שלהם, שאת האמת שהוא לא עשה לי הבדל. יש פה את הקרם לטלטלים שלהם, אחרי שאתם עושים טלטלים אתם מורחים את הקרם הזה. אני אישית לא אוהבת קרמים לשיער, אני יותר אוהבת להשתמש בשמן לשיער. השמן שלהם פשוט מצוין, אחד הטובים שניסיתי. הוא מבריק את השיער והוא עושה את השיער נעים יותר ובאמת כיף אחרי זה לגעת בשיער והוא פשוט מטפל בקצוות מפוצלים. אני ממש אוהבת להשתמש בזה כשהשיער שלי רטוב, כשהשיער שלי יבש, כשהשיער שלי אחרי החלקה, אני מתה עליו. ועכשיו יש לנו תחרות בין 2 מברשות, כן, אלו. אחת קוראים לה מברשת רטובה מחברת ג'ול, והשנייה קוראים לה מברשת רטובה The Wet Brush. יש אותה עכשיו, אני יודעת, בלייף בסופר פארם, אני קיבלתי אותה מגלם גורו. היתרון במברשת רטובה זה שהיא מורידה פחות שערות מהשורש מאשר מברשת רגילה. אז אחרי שאני מסרקת את השיער אז אני מבחינה שיש פחות שערות וזה גם מסרק מאוד עדין את השיער
וזה באמת, זה לשיער רגיש אפשר לומר, זה ממש נעים לסרק עם זה, זה כיף, ובאמת המטרה של זה להשתמש בזה כשהשיער רטוב, ככה זה לא הורס את השיער. עכשיו, המברשת שאני יותר אוהבת זאת. למה? כי נראה לי בגלל הגודל, כי היא גדולה מדי והיא גם גמישה טיפה, ולא יודעת, היה לי פחות נוח לסרק איתה מאשר המברשת המוכרת והידועה שזו זאתי. פשוט עם זאת יותר קל לי, נראה לי בגלל הצורה והגודל, אבל סך הכל שתיהן עושות את אותה עבודה. קיבלתי מחנות קניות באינטרנט שקוראים לה מישי, מנקודה שי. אז קיבלתי מהם לסקירה את הסנדלים המהממות האלה. תראו איזה צבעים, ממש שילוב יפה. אני פשוט בחרתי והם נתנו לי להתנסות. נתנו לי. אני חושבת שהסוליה ממש איכותית וחזקה. מה שכן, הבד של הסנדל עצמו, אז בעצם מה שקושרים איתו הוא מאוד עדין וממש יכול להיקרע מהר וכאילו יכול להרס. זה נראה לי יקר טיפה, נראה לי זה היה בסביבות ה-100 שקל, משהו כזה. אני רואה הם גם הביאו לי דפים קטנים כאלה, פתקיות שאפשר להדביק ולרשום כל מיני דברים. מגניב, תראו איזה חמוד. והפריט השני שהם הביאו לי זה הארנק המהמם הזה, באמת, ארנק כל כך יפה, שנפתח ככה ויש לו כל מיני תאים, והוא נראה לי ממש שימושי, הנה, ויש פה גם תאים אודן ריצ'ראץ', ובאמת, הארנק הזה נראה ממש פנסי, ואני גם יכולה להגיד לכם שהוא איכותי, יש לו כזה בליטה כזאת, והוא מבריק, ואני לגמרי הולכת להשתמש בו. הוא גם היה בסביבות ה... 40 שקלים, 20 שקלים, לא זוכרת. וזהו, מקווה שנהנתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. ביי! למה עשיתי ככה? לא יודעת, כאילו אני שואלת אתכם איזה משהו. יואו, יאללה, ביי.